השמחה העצומה שיש לנו היום, שמחה אדירה, סיום מסכת חולין, אחת המסכתות הקשות והמסועפות שבש"ס, כל כך הרבה נושאים עמוקים, וברוך השם הציבור החזיק כל כך יפה יום אחרי יום, נושא אחרי נושא. ואנחנו היום גם כן ביום גדול שמוזכר בתורה, היום הזה הועיל משה באר את התורה הזאת, זה יום שראש השנה לתורה, יום שנפתח בו שפע של תורה שבעל פה, זה מה שאנחנו עושים פה, לומדים תורה שבעל פה, הזכות שכל אחד מגיע, כמה זה מסיר, בן אדם שרץ לשיעור זה במקום לרוץ לרופא, בן אדם שמתאמץ ועייף ובא בכל זאת, כמה זה מסיר ממנו דברים אחרים, איזה שמחה שהגענו ליום הזה ושזה ייתן לנו כוחות הלאה. אנחנו תמיד בסיום מסכת מביאים פה, זוכים להביא איזה רב ככה, ואני רוצה להגיד לכם שהיום יש לנו משהו מיוחד במינו. אפשר כמעט לומר שאם את הרב קניבסקי בעצמו לא זכינו להביא פה, אבל הבאנו פה יהודי שאני אספר לכם עליו משהו קצר. היהודי הזה זכה במשך השנים, שכשהוא היה מגיע לרב קניבסקי, בשנים היותר בריאות שלו, אז הוא היה יושב עם הרב ומדבר איתו, ומדבר איתו, בדרך כלל זה הולך קצר, מדברים וממשיכים הלאה, אין התעכבויות. והוא היה יושב ומדבר, כאילו סוג של שיח, משוחחים ביניהם. ואנשים אחרי זה שאלו את הרב קניבסקי, מה היהודי הזה זכה שאתה ככה משוחח איתו? אז הוא אמר, מה פירוש? הוא נכנס אצל הרב שח. הרב שח הרי היה הרב של הרב קניבסקי. והקרבה שהוא זכה לה, של הרב שליטה, זכה אצל הרב שח, להבדיל מחיים לחיים, זה היה קרבה מיוחדת, זכה ממש לקרבה אישית, ויש לנו את הזכות לשמוע ממישהו שהוא קיבל מכאלה אנשים גדולים, ורק שנזכה באמת גם אנחנו לקבל ולהיות המשך לשלשלת של מוסרי התורה, ונתחזק מהדברים. כבוד הרב, בבקשה.